טוב, אז אנחנו יוצאים לדרך. מה גורם לנו לקבל החלטות בחיים? מה הכוח המניע אותנו בעולם הזה? מה יצא לי מזה? מסתבר שבני האדם הם לא רציונליים, אנחנו לא ייצור רציונלי. נדמה לנו שאנחנו רציונליים, נראה לנו שאנחנו מונהגים על פי רציונל, אבל מסתבר שממש ממש לא. ואני אתן לך דוגמה מאוד מאוד פשוטה. תשמע, בן אדם עוצר אותך ברחוב ואומר לך, תשמע צדיק, תעשה לי טובה, יש לי פנצ'ר בגלגל, אין לי מושג איך מתעסקים עם הדברים האלה, פעם ראשונה בחיים שאני עם פנצ'ר, לא יודע, לא יודע. יש לך כמה דקות בשבילי? כאילו, תשמע, אתה חבדניק, יש לך לב טוב. מורד איזה, מפעיל שרבולים ועוזר לו. תלכלכת, נהיית שחור, איחרת קצת הביתה, השתחלת קצת, התרגזה, פה, שם, לעזור ליהודי. מצוין. עוצר אותך יהודי ברחוב. אומר לך, גבר, צדיק, יש לי פנצ'ר בגלגל. אין לי מושג איך מחליפים פנצ'ר בגלגל. אף פעם לא החלפתי פנצ'ר בגלגל. 5 שקלים אם אתה מחליף לי את הפנצ'ר בגלגל. מה אתה אומר לו? ססה. בכל מיני שפות שהייתי... כן! 10 שקלים, תחליף את הפנצ'ר בגלגל. בחייה, תעשה טוב, וקח 10 שקל, תחליף את הפנצ'ר. מה אתה אומר לו? תקדם. לא תודה. אחי, אני ממהר, תודה, סליחה, הייתי עוזר לך בשמחה ואתה הולך. למה? שים לב מה קורה. בתסריט הראשון, מה הייתה התמורה שלך? כלום. בתסריט השני, מה הייתה התמורה שלך? קיבלת 5 שקלים, 10 שקלים. זה אותו בן אדם, זה אותו פאנצ'ר, זה אותו גלגל. בפעם הראשונה הוא לא מציע לך כלום, בפעם השנייה הוא מציע לך משהו. בפעם הראשונה אתה מסכים, בפעם השנייה אתה לא מסכים. שמת לב שאין לנו רציונל. אנחנו לא מונעים מתוך רציונל. יפה מאוד. הוא צמצם לו את השכר. מה הכוונה? בפעם הראשונה, התחושה שלו הייתה בעצם, הוא קיבל שכר. איזה שכר הוא הרגיש? של עזרתי, סיפוק של עזרה. סיפוק אישי, למה לא תרגיש את הסיפוק הזה גם בפעם השנייה? קיבלת את כל הסיפוק שרצית, ובנוסף קיבלת 10 שקלים. למה לא? יש פה התנגשויות של אינטרסים. מסתבר? נכון? אז תעשה גם גמילות חסד וגם תקבל 10 שקלים, מה הבעיה? לא. איך הוא ביקש? מסתבר. אם הוא ביקש, בוא אחי, תעזור לי, אחי, גם מביא לך 10 שקלים, אתה יודע, זה עדיין... אז למה אתה תגיד לו? אחי, לא צריך 10 שקלים, בדיוק. יש לנו איזושהי התנגשות בין הדברים האלה. כולנו רצים אחרי כסף, ופה הכסף לא רק שהוא לא מהווה איזשהו תמריץ, הוא אפילו מהווה מכשול, הוא מהווה מכשול. זו סתם דוגמה מאוד מאוד קטנה וקלאסית כדי להסביר שאנחנו לא מונעים באמת מתוך רציונל. אנחנו מונעים מתוך כוח אחר לגמרי. רגע, בוא תסביר לי מה זה רציונל בשביל שאני מבין ממה אני לא מונע. מה הכוונה רציונל? זאת אומרת... אין לך, אתה לא יכול באמת לכתוב את חוקיות קבלת ההחלטות שלך בחיים. זה ממש לא. למה? אתה היום תקבל... אבל עכשיו הגדרנו את זה, עכשיו הגדרת את זה. לא, אבל היום אתה תקבל החלטה כזו. מחר תקבל החלטה כזו. כל תסריט הוא מגרה לך אזורים אחרים במוח, אין שום דרך בעצם לחזות מראש, יש דרכים להתמקצע בתחום הזה, כן? אבל אין שום דרך באמת לחזות מראש למה אתה תעשה משהו. תראה עוד דוגמה. במובן מסוים, כן, ואנחנו נגיע לשם. תשמע, הוא אומר, תשמע, אין לנו בחירה חופשית לחלוטין, כי אם... אם אתה בעצם אומר שיש משהו שמניע אותנו, אז מה קורה? ואנחנו עוד מעט ניגע בזה. אנחנו עוד מעט ניגע בזה שהבחירה שלנו היא למעשה היא לא לגמרי נקייה, היא לא לגמרי חופשית. אתן לך עוד דוגמה, דבר מאוד מאוד מעניין, מחקר מאוד מעניין שנערך. לקחו קבוצה של כלכלנים, באמת זה לקחו גם קבוצה של סטודנטים, עשו זה, רצו להוכיח משהו אחר, אבל לצורך העניין, לוקחים קבוצה של כלכלנים, יועצי השקעות, שהם אנשים עם מתודיקה מאוד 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 מסודרת של איפה משקיעים, איפה לא משקיעים, איך מנהלים תיק לקוחות וכולי וכולי וכולי, הכל מאוד מאוד מסודר. יש להם, כל אחד יש לו את התורה שלו. לקחו אותם, הכניסו אותם לחדר ונתנו להם כביכול באקראי לקרוא כתבה. כתבה בעיתון. כתבה אחת על בן אדם שאיבד את כל הונו. קבוצה אחת. קבוצה השנייה, כתבה על בן אדם שהתעשר ככה ב...
מרגע לרגע עשה כמה מהלכים חכמים בכם והתאשר מאוד. ונתנו לשני הקבוצות האלה, שתי הקבוצות האלה, לקבל איזושהי החלטה. בנוגע לייעוץ השקעות. עכשיו, הם לא יודעים שהם קראו את זה כדי לראות איך הם מגיבים. הם קראו את זה כביכול בכדרך אגב. והם היו צריכים אחר כך לקבל החלטה. עכשיו, לכאורה, מה אמורה להיות מידת ההשפעה של כתבה שאתה קורא בבוקר בעיתון על קפה ועוגה לפני שאתה מגיע לעבודה שלך כיועץ השקעות? מה אמורה להיות ההשפעה של דבר כזה על העבודה שלך כשאתה אמור לייעץ לי איך לנהל את תיק ההשקעות שלי שכל חסכונות חיי כרגע נמצאים שם? מאות אלפי שקלים, דולרים. מיליונים. עשרות אלף, כן, בדיוק. עשרות מיליונים של דולרים. מאות מיליונים. מאות מיליונים של דולרים. מיליארדים. מעולה. אני בעד. קרוב אצלכם. לא באמת התכוונתי, פשוט כיוונתי לעניין הזה של המבקש על חברו נענה ותחילה, בסדר? אז כאילו, אל תיקחו את זה ממש קשה. בקרוב אצלך, אחי. תודה, אחי. לא, אצלך. אצלך, אחי, אצלך, אחי. בקרוב אצלך, אצלך. זה חבר, כל מה ש... מה אתה נדחף? תהיה מיליונר ותעזוב אותי בשקט. תהיה גם אתה. אני ביקש לך שתאחל לי משהו. אתה לא רוצה להיות מיליונר? אתה רוצה להיות מיליונר, אני מברך אותך. זה הכל. עם כאלה חברים. בקיצור. אל תדאג, אל תדאג, אנחנו לא רבים באמת, אנחנו באמת אוהבים אחד את השני, ואל תדאג, שאני מיליונר, אנחנו עוד מעט מיליונרים, עוד מעט נהיה מיליונרים, אני איכלתי לו שיהיה מיליונר, עוד מעט אנחנו מיליונרים, אל תדאג. אני איכלתי לו ואני אקנה לך גיטרה, אל תדאג. אני אקנה לך 5 גיטרות. בקיצור. יש לו כבר 5 גיטרות. תאכלו אולפן גדול. בקיצור. תאכלס, שיהיה לך אולפן ענק. תודה רבה, תודה, תודה. לא, אבל אותו זה באמת יקרה, כולם באמת יבואו למצוא את זה. אני אולפן לא צריך וגם לא יהיה. בכל אופן, מה שקרה במחקר דבר מאוד מאוד מעניין. מה שקרה במחקר, אנשים, כמו שכבר הבנתם לבד, אלה שקראו את הכתבה המאוד מאוד מאוד משמחת על בן אדם שהתאשר ברגע אחד, נטו לקבל החלטות הרבה יותר פסיזות, זאת אומרת, נטו לקחת יותר סיכון. אלה שקראו את הכתבה על אדם שאיבד את עונו, נטו לקחת פחות סיכונים. שוב אנחנו רואים גדול. שאין רציונל אמיתי. אין לנו באמת מתודיקה שמניעה אותנו בצורה רציונלית. האדם הוא יצור לא רציונלי. עכשיו, האמת שאפשר ללמוד על זה הרבה, אני חוקר את התחום הזה, נכנסתי מאוד מאוד עמוק פנימה לכל נושא של... קבלת החלטות. קבלת החלטות, כלכלה התנהגותית. תחום מאוד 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 מעניין, יש ללמוד עליו וממש אינסוף, באמת זה מדהים לראות, אתה רואה אנשים פשוט מתנהגים כמו יצורים מתוכנתים, ובאמת יש היום כלכלה שלמה, כאילו יש היום ענף שלם שמנסה להבין איך זה עובד, כי מי שבאמת מפצח את הרעיון הזה, הוא בעצם גורם לך לקנות את מה שאתה לא רוצה לקנות, לעשות את מה שאתה לא בדיוק חשבת, אתה מבין, לקבל החלטות שחשבת שאתה לא תקבל אותן. עכשיו, מה זה נוגע לנו ואיך זה קשור לתורת הנפש? אמרנו שהתענוג הוא למעלה מהרציונל. למה? בעץ הספירות הקבלי, אנחנו יודעים, עץ החיים הקבלי, סדר הספירות, שיש לנו את המוחין ויש לנו את המידות. יש לנו חוכמה, בינה, דעת, חב"ד, חוכמה, בינה, דעת, שזה הכוחות השכליים שלנו, ויש לנו אחר כך את הכוחות הרגשיים שלנו, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. יש לנו בעצם מוח, יש לנו לב, יש ביניהם איזושהי אינטראקציה, יש איזושהי מערכת יחסים, משהו שם קורה, המוח והלב, איכשהו ככה נאבקים לפעמים אחד בשני, אני כן רוצה, אני לא רוצה, מתאים, לא מתאים, הגיוני, לא הגיוני וכולי. וזהו. מה נמצא מעל? מה נמצא מעל הראש, מעל השכל האנושי, מעל החוכמה בין הדעת? הכתר. הכתר בקבלה, כתר זה בעצם נקודה שהיא למעלה מהספירות, היא בעצם נקראת ממוצע מחבר בין העולמות, ושם בכתר, לא שמתי לב שאני עם קולר עד עכשיו, זה פשוט הזיק אלקטרוני אחי, אני פה יש לי כמה שעות ואני חוזר למעצר. חס ושלום. אז לא, נתחיל מההתחלה, זהו. ממוצע מחבר ביניהם. יופי. הכתר נמצא למעשה למעלה מהמוחין. בכתר, אם אתם זוכרים, דיברנו פעם שיש בכתר שלוש מדרגות. אמונה, תענוג ורצון. היום אנחנו נדבר קצת על התענוג. The secret of pleasure. התענוג הוא למעשה על שכלי. ולכן, כמו שדיברנו כבר הרבה מאוד פעמים, אין שום דרך לאדם להסביר למה הוא מתענג
מדבר כזה, או למה הוא מתענג מדבר אחר. אחד אוהב בננות, אחד שונא בננות. הם שניהם מרגישים פחות או יותר את אותו טעם כנראה. אחד פשוט נגעל מהמרקם, יש פה שונאי בננות? יש פה? יש שירון שונא בננות? תסביר בבקשה. יש את גלידה? כן. אם יש שם קצת מהגלידה בננה שליד, אני... כן, זהו, נגמרה הגלידה. אבוד. זהו. זה כאילו תקף גם לאלת? כאילו גם באלת שנאת בננות? הבנת? בננות? אתה אלתי, אתה אמור להבין את הבדיחה. הבננה? לקח לכם זמן, לא נורא, סתם. על הכיף, לפחות בננה אחת שנהנית ממנה. תשמע רגע, בקיצור, יש לך דרך להסביר למה אתה לא אוהב בננות? לא אוהב את המרקם, המרקם מציק לך. השערות האלה, זה כאילו... תשמע, יש פה אנשים שכן אוהבים בבננות, אז תשאיר לנו את התענוג מהבננות, כן? אתה לא חייב... גם הטעם, אוקיי. להרחיב בננות. אוקיי, בסדר גמור. אני אישית אוהב בננות, אני מסתדר טוב עם בננות, אין לי שום בעיה עם בננות, זה דעתי דווקא דבר נהדר, בננות, אבל יש איזושהי דרך להסביר כי המרקם שמציק לו, לי דווקא, לא מציק. מוזיקה. יש בן אדם שלא מסוגל לשמוע מוזיקה קלאסית, פשוט לא מסוגל. או ג'אז, בדיוק, בדיוק, תשמע. אתה לא אוהב ג'אז. ג'אז מזרחי זה בכלל הכי נורא שיכול להיות. יש ג'אז מזרחי, איך יש דבר? לא, אבל זה נשמע לי מזעזע. תקשיב, עכשיו אמרת... או שדווקא... לא, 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 או שדווקא הכי מעניין. תקשיב, אתה עכשיו אמרת ג'אז מזרחי, אתה חייב לארגן משהו שהוא ג'אז מזרחי. אני אמצא משהו. לא, זה לא מזרחי, זהו. אתה צריך מלצר את החשבון בסגנת ה... יש את הקצב המזרחי עם אקורדים של ג'אז. כן, אוקיי. יש בן אדם לא מסוגל לשמוע ג'אז, לא מסוגל, עושה לו בחילות, ויש בן אדם, זה פשוט, הוא פתאום מרגיש שהנשמה שלו מתעוררת. יש לנו איזושהי דרך להסביר מה גורם לנו תענוג ולמה? לא. מסתבר שהתענוג אצלנו בנפש, הכתר הוא על שכלי, ולכן אנחנו לא יכולים להסביר אותו. אתה מונע מתוך כוח שאתה בכלל לא מבין אותו. ופה באמת אני מתחבר שוב למה שאמרת קודם, לעניין של כוח הבחירה, האם יש לנו בחירה או אין לנו בחירה. כי אני נמשך לדברים מסוימים, המשיכה הזו שלי אליהם היא לא מוסברת, ומתוך המשיכה שלי לדברים האלה, החיים שלי מתנהלים. זה מה שאני מחפש. לשם אני נוסע. כמה זמן היית בהודו? חודש. יש לי חבר, חלם לנסוע להודו. הוא היה הודי עוד לפני שהוא היה בהודו. כל החדר שלו, פוסטרים של הודו, עם שרואלים, הוא היה הולך כאילו כמו הודי כבר, עם שרואלים, וזה, וזה... כולו הודי לגמרי. תימני עם רסטות? רק מחכה, או חוסך כסף, חוסך כסף, חוסך כסף, חוסך... תשמע, עד שהבן אדם חסך כסף, עשינו לו שיעור בבית שלו, מסיבת פרידה, הוא נוסע להודו, אומר, אתם לא יודע מתי תראו אותי, אם תראו אותי, אני נוסע להודו, חלום חיי, חלום חיי, הודו, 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 הודו. אחרי שבוע חזר. נסעת, אחרי שבוע אחי, הבן אדם היה בארץ, אמר, איזה גועל נפש! מה זה המקום הזה? להוט, איזה בחילות! הוא אומר, בקושי, הוא אומר, ניסית, נלחמתי עם עצמי להחזיק שבוע, אחי. הוא אומר, שירדתי בלי לבכות. הייתי בטוח יעבור. אחי, עזוב, אני לא רוצה להגיד פה בשידור מה שבר אותו, אבל זה היה מזעזע. זה היה משהו בגנגס. אוקיי. מזעזע. שבר אותו, והוא פשוט באותו רגע אמר, אני לא יכול יותר, אני חוזר הביתה. וודי! וודי, הוא בא... בקיצור... מי שרוצה וודו הכי כיף, שיסע לאילת. יש שם כמה פינות נחמדות. לא יודע, אני, אתה יודע, נסעתי לרבא, מנהטן, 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 הגעתי למנהטן, אחי, אני לא סובל את מנהטן. זה תל אביב בגדול וונאבי. עושה לי רע. והכל באנגלית. עושה לי רע, אפור לי, המוני לי, צפוף לי, לא נעים לי, לא אוהב. לא, אני צריך את ה... מבין? הייתי, האמת היא, הייתי במיימי, היה נעים, נחמד, היינו בבית עם אגם, אתה קם בבוקר, ברווזים, אומרים לך שלום. זה נחמד. זה נחמד. שמה טוב. כן. בקיצור, ולעניין, יש אחד, הוא לא יכול שקט, לא מעניין אותו ירוק, הוא רואה ברווזים, זה מסריח לו, תן לו רק מנהטן, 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 רעש, המולה, צבעוניות, אנשים, כל אחד מאיתנו נמשך למשהו אחר. המשיכה שלנו לדברים היא לא מתוך בחירה שלנו. אנחנו לא בוחרים למה אנחנו נמשכים. אנחנו פשוט נמשכים.
עכשיו השאלה היא, האם זה מגיע מתוך איזושהי תוכנית? האם לאי הרציונליות הזו יש איזשהו רציונל, או שמה זה שרירותי לגמרי? האם כשנולדת סתם זרקו לך איזושהי רולטה שאתה תאהב בננות, אני לא אוהב בננות, שזה יאהב זה וזה יאהב זה, האם זה סתם? או האם יש כאן איזשהו סוד כמוס? זה בדיוק המחלוקת. יש סיבה למה אתה נמשך. ופה אני לא יכול שלא להזכיר את הדוגמה הקלאסית שאני נוהג אותה תמיד, של הגננת נוגה. אתה יודע שזה מה שאמרת עכשיו, זה בדיוק המחלוקת בין איינשטיין למוהר. מוהר. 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 בוהר, סליחה. בוהר. בוהר. גם בדיוק הוא מסביר את העניין הזה, ואז בשביל זה הוא עונה לו בתשובה, מכניקת הקוונטים, העליתי את זה השבוע, ממש התעמקתי בזה, והוא אומר שם, הקדוש ברוך הוא לא משחק בקוביות. נכון, נכון, נכון. זה משפט מפורסם מאוד, כן, שכאילו לא משחק בקוביות. הדוגמה של הגננת נוגה, למי שלא שמע בפעם העשירית, הגננת נוגה, אני מתחנן, אם אתה צופה בנו בבית, צרי קשר. הדוגמה של הגננת נוגה, למי שלא זוכר, אני הייתי ילד בן 3, אולי 4, אמא לקחה אותי ליום הראשון בגן, זה היה גן טרום-טרום חובה, כאילו אני חושב זאת, טרום-טרום חובה, אחר כך עברתי לגן טרום חובה, אצל הגננת מינה, הייתי אצל הגן טרום חובה וחובה, אז טרום-טרום חובה, הייתי אצל הגננת נוגה. עכשיו הגענו לגן, זה היה גני כיפה האלה ברמת אביב, שיש בעצם שני גנים כפולים, נראים אותו דבר, אותם נדנדות, אותם, הכל אותו דבר, ואני לא יודע למה, אז כנראה החיים עוד לא היו כל כך מסודרים כמו היום, לא היה רישום מדויק לגנים מי הולך לאן, זה היה כזה, באים בשביל, מתארגנים, אלה הלכו לפה, אלה הלכו לפה, עד שיתמלא. אני כנראה הייתי בין הראשונים, איך שהוא זה, אז כשהגעתי עמדו שתי הגננות, גאולה ונוגה, ועשו שלום לילדים, ואימא שלי שאלה אותי, איזה גננת אני רוצה? נוגה או גאולה? הולכים ימינה או הולכים שמאלה? אמת או חובה? ממש ככה. למי שעדיין לא מכיר... סליחה, אמת או טרום-טרום חובה. יפה מאוד. למי שעדיין לא מכיר את הסיפור, אני כמובן, כמובן, בחרתי את הגננת נוגה, ואני עד היום זוכר את הרגע הזה, תבינו, עברו כבר למעלה מ-30 שנה, אני עד היום זוכר את הרגע הזה שבו אני בוחר, ואני זוכר גם למה בחרתי. למה בחרתי את הגננת נוגה? היא הייתה יותר יפה. ילד בן 3.5-4, היא הייתה יותר יפה. עכשיו, beauty is in the eye of the beholder, כל אחד מחליט על טעמו מה יפה. נוגה הייתה בעלת שיער צהוב. והקדוש ברוך הוא כאילו טבע אצלי במוח כנראה, את התפיסה ששיער צהוב זה דבר יפה. היו לה גם עיניים בהירות, וכנראה שגם את זה הקדוש ברוך הוא שתל לי, וגאולה, אגב, אם אני הייתי היום מגיע לגן עם הבן שלי, והייתי צריך לבחור אם הוא הולך לנוגה או גאולה, הייתי הולך לגאולה. גאולה הייתה נראית כמו סבתא טובה, הייתה אישה גדולה כזאת, אני לא יודע אם היא הייתה תימניה, מרוקאית, אבל ראו עליה שהיא כזאת חמה. סבתא, סבתא חמה, חמה. מטול, שיער, טלטלי, הייתה כזאת, היום הייתי אומר ישר אליה, היא נראית אשכנזיה, קרה כזאת, היא סיימה עכשיו סמינריון באיזה, למדה הוראה ואיזה, זה. וזאת הייתה נראית ככה חמה וטובה, אבל ילד בן 4, מה מעניין אותו? מה מעניין אותו שהתייחסו לו יפה? מה מעניין אותו? גננת יפה, מה? כאילו... גננת שנראית טוב, מה? אז אני בחרתי את נוגה. ברבות השנים, הצ'יפ הזה של השערות הצהובות נשאר אצלי בראש. הוא לא נלקח משם. וכך פגשתי את אשתי. היו לה שערות צהובות, עדיין. זה פאה היום, אתה לא יודע, זה לפי החשק. יש לה פאה של שערות צהובות? לא ממש צהוב, זה חום שטני כזה, כן. היא חזר לצבע הטבעי, הצהוב... צהוב כהה. הצהוב שפגשתי אותה איתו היה צהוב סופר פארם, לא היה צהוב טבעי, כן. ועיניים בהירות, וזה הספיק בשביל לעורר את התנועה הכמוסה העבודה בנפש של הגננת נוגה. עכשיו באמת השאלה, האם
זו בחירה, או האם זה כוח מולד? האם זה משהו, זה טבע מולד? האם נולדתי ככה, או בחרתי את זה? אין ספק שילד בן 3.5 לא בחר משהו. לא החלטתי מה יפה ומה לא יפה. זה משהו שטבוע אצלך. למה זה טבוע אצלך בנפש? למה? It's the pleasure that leads you. התענוג הוא מה שמוביל אותך. עכשיו, בתוך מבוך החיים הזה שאנחנו נמצאים בו, אלוקים שתל אצלך אהבה לדברים מסוימים, תענוג מדברים מסוימים, משיכה לדברים מסוימים, כדי שתבקר בתחנות מסוימות, או תימנע מתחנות אחרות. כי סתם תדע לך, שביום שאתה היית הולך להזמין גלידת בננות באיזשהו מקום, משהו רע מאוד היה קורה לך. אלוקים החליט למנוע את זה ממך, ולכן אתה לא אוהב בננות. אתה מבין? כמובן לדרך הצחות. אבל בעניין, הדברים האלה, התענוג שאנו אמור להוביל אותנו בחיים. והוא באמת מוביל אותנו. עכשיו, כל השאלה היא, לאן? כתוב בספר יצירה, ספר קבלה שכתב אותו אברהם אבינו, כתוב, אין בטוב למעלה מעונג. עונג זה הנקודה הנפלאה ביותר, זה מה שמניע אותנו. ואין ברע למטה מנגע. נגעים זה הדבר הנורא ביותר. נגעים שבאים על האדם. נגע ועונג זה אותם אותיות. חילוף אותיות. זה אותם אותיות בדיוק. מסתבר שלפעמים העונג שלנו הופך להיות הנגע שלנו. אתה מתענג, אבל אתה סובל. מכירים? לא מכירים. לא נתקלתם בזה אף פעם. אבל זה חתיכת תענוג, לא, יהודה? זה תענוג. חתיכת תענוג. אני כבר יודע עם איזה אינגובר אני הולך לקום אחר בבוקר. אבל בכל זאת, אבל אחי, תמזוג עוד. מה? למה? אתה יודע הרי שזה לא טוב לך. אנחנו יודעים שזה מזיק לנו, אנחנו יודעים שזה לא בסדר, אנחנו יודעים שאנחנו סובלים, ואנחנו עדיין מונעים מזה. למה? אמרנו, האדם הוא יצור לא רציונלי. אנחנו מונעים מתוך כוח שנקרא תענוג. אז למעשה זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו מונעים מכוח תענוגונלי? ייקח לי כמה שניות להבין את מה שאמרת, אבל כן. אז אנחנו ננסה עכשיו, אחרי שהבהרנו את הנקודה, אנחנו ננסה להיכנס טיפה פנימה, להבין איך אנחנו יוצאים מהנגע אל העונג, איך אפשר להתחיל להיות מנהל במקום מנוהל. כי למעשה, מה שהסברנו עד עכשיו זה שאני לא מחליט על החיים שלי. משהו אחר מחליט עליי, משהו שנמצא בעצם מעליי, משהו שטבוע בי מולד אצלי. יש החלטות מסוימות שאני יודע לפנייך מה את תחליטי. זאת אומרת, אני יכול לנהל אותך, ולא את יכולה לנהל את עצמך. אם אני עכשיו מחליט להביא לפה, או מרק סלרי, או סופגניה, מה את לוקחת? אין צורך לנחש. אני יודע על מה לשים את הכסף. אני יודע על מה לאמר. אבל, אם אתה צריך לבחור, לדעת, מה אני הולך להחליט? מרק סלרי, או סופגניה, אתה גם יודע מה אני מחליט, מה אני לוקח? כן, מרק סלרי. ברור שאני לוקח מרק סלרי. מה לי ולסופגניות? או סופגניה סלרי. או מרק סופגניות. מרק סופגניות. כן. אז תשימי לב, את לא באמת בעלת כוח בחירה. אני יודע מה את בוחרת. אז בחרת או לא בחרת. אז מסתבר, ונעבור מיד לשיר, כדי להמשיך הלאה, שאנחנו לא באמת בוחרים. אנחנו מעדיפים. אנחנו תגובתנים, אמרנו, לא? תגובתני. תגובתן המצוי. כן. המין האנושי נקרא תגובתן המצוי. אתה בסך הכל מגיב למה ש... אתה מגיב למה שאני החלטתי שאתה תגיב כרגע. ולפעמים אני אפילו יודע איך אתה תגיב. מה נשאר ממך? אני בסך הכל... אני מנהל אותך. זה מה שעושים לנו עם הפרסומות, זה מה שעושים לנו עם הפרסומות, זה מה שעושים לנו עם הפרסומות. זה המקצוע שלך. המקצוע שלך זה בעצם... לנהל לאנשים את ההחלטה שלהם, את כוח הבחירה, את כוח ההעדפה שלהם. את כוח ההעדפה. עכשיו, הדבר המדהים הוא, שוב, מחקרית מוכח חד משמעית, שגם מי שמודע לזה, עדיין לא מצליח לעקוף את זה. אתה יודע את הכל, אתה יודע שהכל זה בלוף, אתה יודע שעובדים עליך בעיניים, אתה לא באמת מאמין שאם תשתה ספרייט, אתה תיראה כמו אנשים בפרסומת ששותים ספרייט. אתה מבין? ואני מוכן להתחייב לכם. חד משמעית.
שהדוגמניות האלה של הפרסומות של קוקה קולה, שהן רוקדות עם הקוקה קולה הזה, אף אחת מהן לא שותה קוקה קולה. אפילו לא בפרסומת עצמה. גם אלו מהפרסומת של הדייט קולה, הם לא שותים דייט קולה. פרסמת את ספרייט? יפה. אנשים יפים רצים על החוף, כדורעף, משהו? משהו בסגנון, למה? מלחמת מים. ספרייט, כשאתה באמת שמה. האמת, כולנו יודעים שכשאתה באמת שמה, מה אתה... מים, refresh yourself. Refresh yourself, take a shower, כפרה. כאילו, מה? מה נגדה? מים וזה, שפריצים. בדיוק, מים, שפריצים, חם בחוץ. תענו, מה קורה? זה מניפולציה התנהגותית נטו, זה מניפולציה פסיכולוגית. עכשיו, כולנו יודעים את זה, כולנו יודעים את זה, ועדיין, זה עדיין עובד. זה מדהים, זה עדיין עובד. ולכן, אגב, היום, את הכסף הכי גדול בעולם עושים ממה? מפרסום. וואטסאפ נמכרה ב-19 מיליארד דולר. למה? למה? קרוב אצלך. מישהו מאיתנו שילם פעם אגורה? מאיפה הם עושים כסף? מישהו פעם ראה פרסומות בוואטסאפ? עדיין אין, נכון? מה כרגע הם עושים, אתם יודעים? עושים ידע. הם לומדים אותנו. הם לומדים אותך. מישהו פעם שילם לפייסבוק? לא. אז למה זה שווה? למה זו אימפריה שמגלגלת מיליארדים? למה? מאיפה יש להם כסף? להם יש פרסומות, אבל מה הפרסומות שלהם? מאוד ממוענות אלייך. אני מקבל בפייסבוק רק פרסומות על מה? על בתים ועל מכוניות. מה הפעילות האינטרנטית שלי? או שאני מחפש לקנות רכב, או שאני מחפש למכור את הרכב שלי, או שאני מחפש דירה. אז כל היום מציעים לי בתים, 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 מכוניות, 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 בתים, בתים, מכוניות. מה מציעים לך? מה הטעם לבזבז עליו עכשיו פרסומת לבננות? כשאתה באמת רעב, בננה, לא יעבוד, ולכן לומדים אותך, לומדים אותך כדי לדעת איך לפרסם לך. כולנו יודעים את זה, כולנו יודעים שעובדים עלינו, וכולנו עדיין נופלים בפח. למה? It's the pleasure that leads you, אנחנו יצורים לא רציונליים. בכל זאת, בזמן שנשאר וישאר, ואתם תשארו במקסימום קצת מאוחר יותר, כי ככה אני החלטתי, כי זה התענוג שלי עכשיו. אז אנחנו נלמד איך בכל זאת אנחנו מצליחים קצת, קצת to take control על עצמנו, קצת לשלוט על עצמנו, קצת לשלוט על סוד התענוג. צא לדרך. זה ההכנה הכי טובה שיכולת לעשות לשיר הזה. זה בדיוק השיר, זה בדיוק מה שהוא מדבר. תשמע, גם שבוע שעבר, זה לא היה בדיוק ושרנו. זה לא, לא, אחד זה מהשיר. ממש, אבל מיד אחריו, אחי. אתה יודע בדיוק מה אני רוצה. היא עוד לא שמעת השיר החדש. יכול להיות. אז תקשיבו טוב למילים, כי השיר הזה באמת מסביר שאנחנו חיים במציאות של שבלונות מפלסטיק. הנשמה שלי רוצה לעוף רחוק מעל המציאות הרנדומלית. לפעמים הגוף מפריע למהות להתגלות מבלי לחשוש. המגבלות של העולם הזה עובדים על מי שלא שם לב למה שבא לו. ולפעמים נוצא ברוח מצליחה לעוף רחוק ולא ליפול. מי בכלל רוצה לחיות בתוך שבלון המספלסטיק, פלסטיק? מוכרים לנו שקרים בכל מיני צבעים וקולות. הרי הכל כבר כאן מזמן, מזמן שנברא כל העולם. הנשמה שלי יודעת לעוף גם בלי ללמוד אווירונאוטיקה. ב-DNA שלה כתוב שהיא צריכה לעוף רחוק עד האינסוף. עוד לא נולד הבן אדם שמסוגל לחיות מחוץ לקו המים. והשמיים הם הגבול למי ששם את כל הגבול רק לעצמו. ומי בכלל רוצה לחיות בתוך שבלונה מפלסטיק, פלסטיק? מוכרים לנו שקרים בכל מיני צבעים וקולות. ואיך הכל מסתדר מבלי שאף אחד נוגע? הרי הכל כבר כאן מזמן, מזמן שנברא כל העולם. מי בכלל רוצה לחיות בתוך שבלונה מפלסטיק? מוכרים לנו שקרים בכל מיני צבעים וקולות. ואיך הכל מסתדר מבלי שאף אחד נוגע? הרי הכל כבר כאן מזמן, מזמן שנברא כל העולם. שיר מדהים.
כזה. בדיוק כזה, אבל בול לגמרי. אוקיי, השיר שהפך להיות המרענן הרשמי של הקיץ. זה הרפרש. If you want to refresh yourself. השיר הבא. את עוד לא שמעת אותו, שם בהודו הרחוקה. מה עשית? איזה? מלצר תביא חשבון. אה, באמת? המקורי. המקורי, מה זה היה? המקורי, האורגינל. תקליט פלטינה, תקשיב. פלטינה. ביום שתחליט להפסיק לעשות מוזיקה ולהתחיל לעשות כסף? נתחיל עם זה. נתחיל עם זה, אחי. מיליארדים אנחנו עושים. מי? מלצר חשבון. מה פתאום, נמתחיל פה, אין, בעולם כזה, בוא, אני רואה, אין, טום פום פום, תשכאו. בעולם כזה אפור, אני מחפש קצת צבע. ואני לא מתפשר, גם אם הכל דהוי. מנסה להיות גיבור, אני חזק כמו סלע. ואני לא מתייאש, תמיד יש עוד סיכוי. הכל הכי פשוט, הכל נמצא בטבע. זה רגע של שפיות, רק לתפוס את הרגע. זה רק להיות במוד של אור לנצח. זה רק ליצור שינוי עמוק במצח. זה לכוון יותר גבוה, יותר ממה שעזנו לבקש. זה לעוף כמו הציפור, זה כמו לצוף במים. זה לטפס על ההר, זה לחפש שמיים. זה להיות מכוון, זה לעשות הרמוניה. זה להבין מה העיקר, זה הכי חשוב, וזה הכי כשטוב לי. כי התשובה נמצאת שם, תמיד הכל בוער שם. זה רק להיות במוד של אור לנצח. זה רק ליצור שינוי עמור במצח. זה לכוון יותר גבוה, יותר ממה שעשנו לבקש. זה הכי חשוב, וזה הכי כשטוב לי. כי התשובה נמצאת שם, תמיד הכל בוער שם. זה רק להיות במוד של אור לנצח. זה רק ליצור שינוי עמוק במצח. זה לכוון יותר גבוה, יותר ממה שעזנו לבקש. זה
Refresh yourself. ראית מה הפסדת כשהיית בהודו? אנחנו קיבלנו את הטוב הזה כל שבוע. אוקיי. אז תראו. בלי תענוג אי אפשר לחיות. מסתבר. והרבה אנשים חושבים שבעצם תענוג אומר מה? כיף. כיף. כן, הרבה אנשים חושבים לזה, זה באמת נכון. כן, כאילו, תענוג, כיף זה. תסתדר מאה. זה בסדר. באמת, הרבה אנשים חושבים שכאילו כיף, זו מילה גסה. תענוג, זה דבר אסור. כאילו, אנחנו נבראנו... לסבול. כן. אדם לעמל יולד, אף אחד לא אמר שצריך ליהנות, אף אחד לא אמר שצריך להיות לך טוב, בעולם הזה סובלים, אחר כך נהנים. מצטער? לא בא לי. אני ילד היפראקטיבי, אין לי סבלנות לשבת 45 דקות בשיעור. אתם רוצים שיהיה לי סבלנות 120 שנה לחיות בסבל, שאחר כך מישהו אמר לי שבגן עדן יש סבבה? לא מתאים לי. או שתביא מלא רטלין. לא, כאילו... ועוד כל מיני דברים, אני אוכל לעבור את זה, אבל ככה גם לי לא מתאים. לא, כאילו מה, לא, מה? תקשיבו טוב. אל תאמינו למה שמכרו לכם. התענוג האמיתי, אמיתי, לא נמצא שם. מצטער קלקל לכם, מצטער קלקל לכולם, לפני אלול, חודש הרחמים והסליחות, לפני שבאים להגיד לכם, מה יש לו לאדם בעולם? לפני שבאים למכור לכם את כל הטוטים האלה, תקשיבו לי טוב. פה נמצא התענוג האמיתי. ולא הייתי מעז לומר דבר כזה על דעת עצמי, זה כתוב. כתוב. מצד אחד, כל אלו ששכנעו אתכם שהעולם הזה הוא הבל וריק ואין בו שום דבר, הם צודקים. כתוב, יפה שעה אחת בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. וואו, כמה בן אדם חי בעולם הזה? נלך על 120 בקטנה. שעה אחת שם למעלה יותר שווה מכל התענוגות שחווית פה 120 שנה. זהו, עצרו, שכנעו אתכם, יופי, אל תאמינו, תקראו את הכוכביות הקטנות, או יותר נכון את השורה שבאה מיד אחרי זה. יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, לא משעה אחת בעולם הבא, אלא מכל חיי העולם הבא. עכשיו אמרנו פה בעולם הזה זה 120, כמה זה העולם הבא? נצח. שעה אחת מתוקנת, מדויקת, נכונה פה בעולם, שווה יותר מהנצח שם למעלה. Ladies and gentlemen, תקשיבו טוב. פה המשחק. אלוקים ברא את כל סדר ההשתלשלות, גם את הגן עדן והגיהנום, כל מקבלי השכר שם, עובדי המדינה, כל אלה שנמצאים שם למעלה ומתפעלים שם את כל המערכות הגדולות האלה שנקראות גן עדן וגיהנום, כל המלאכים וכל העולמות וכל הסיפור הזה, בסופו של דבר נברא בשביל זירת משחק אחת. והיא פה. אז אף אחד לא יכול להגיד שכאן אי אפשר לחוות תענוג. יתר על כן, התענוג האמיתי נמצא פה. התענוג האמיתי נמצא בעולם הזה. אני מצטער, התענוג האמיתי הוא לא בדיוק לשכב על החוף עם בקבוק בירה קר. זה חלק אבל. למרות שזה נהדר. זה... אוקיי, שלום. אמרתי את זה, ראית שיצא לי קשה להגיד אוקיי. את זה כי... תן דוגמה אחרת כי, אולי. כי זה נורא נחמד. מה? תן דוגמה אחרת. לשתות מרק עוף ביום חם? זה דוגמה, בטח טובה. התענוג האמיתי זה באמת לא לשתות מרק עוף, לא לשתות כוס תה באמצע יום חם. נכון? עם זה אני יכול להזדהות. יש, אנשים מגיעים, יש לי כאילו, זה חסר שתחבא את המצלמה, יש לי תיאוריה ש... מגיע איזשהו גיל שאנשים כבר כאילו... לא קר להם, לא חם להם. כאילו, אולי קר להם, לא חם להם. יש כאילו גיל מסוים, זה אנשים מבוגרים מבוגרים, יש לי כמה שכנים כאלה, אתה רואה אותם באוגוסט, מסתובבים ברחוב עם קפוצ'ון, כן, עם, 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 עם כזה מעיל, מעיל עונת מעבר כזה. אתה יודע, זה לא המעילים, לא, לא פה, מעילי עונת מעבר, זה, הם באמת שותים כוס תה ביום חם, מרק עוף חם ביום חם. תה, תה, סליחה, כמובן. עכשיו לא תסביר להם שזה לא תענוג. אתה מבין, יש אנשים ש... לענייננו, תענוג. זה לא התענוג האמיתי, זה לא לשכב על החוף עם בקבוק בירה. התענוג בעולם הזה מסתבר, מתחלק אצלנו לשתיים. כל אחד מאיתנו בעצם מורכב, ככה מסביר, מוסבר בתורת הנפש, תורת הקבלה, ספר התניא הקדוש מסביר, שכל אחד מאיתנו בעצם מורכב משניים. יש לנו נפש אלוקית ונפש בהמית. יש בנו בעצם את הצד שהוא כל כולו אלוקות, ניצוץ
מאת השם יתברך, שזה נשמה שלמה שמקוננת בתוכנו, ויש לנו גם את הנפש הבהמית שהיא אחראית לכל הטבעים וכל הדחפים וכל היצרים, והיא בעצם מה שמניע אותנו. היא למעשה האני הפרונטלי. האני הפרונטלי המודע, כי אתה לא שומע שתי קולות חוץ מעידו, שהאמת היא עידו לא שומע שתי קולות, עידו פשוט, יש עידו אחד ועידו שתיים, כן. עידו אחד שומע את אחד, עידו שתיים שומע את שתיים, לפעמים מחליפים את ה... עכשיו עידו שומע בכלל, שם והוא לא איתנו, תראה. עכשיו זה השלישי, מתברר שהלפעמים שלישי. הם שניים בחופשה עכשיו. אוקיי, השומע פשוט מתעלם מאיתנו. אתם מתעלמים מאיתנו שלכם. לא, לא, הם פשוט מדברים. הם מדברים ביניהם. הוא, אתה לא רואה שאתה מפריע באמצע שיחה? כן. בקיצור, אני לא באמת שומע בתוכי שני קולות. האני הפרונטלי שלי זה האני הבהמי. זה האני שרוצה, רוצה, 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 רוצה. עכשיו, תקשיב טוב, בן אדם הולך במדבר, חם, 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 לא שתה מים. כבר יומיים. כבר מתחיל להסתחרר לו הראש. הוא בטוח שאם לא קורה איזה נס, היום זה היום יום פרדתו מעולמנו. לפתע, בתוך המדבר, הוא מוצא מימיה. הוא רץ למימיה בטור זופת המורגנה, אבל מסתבר שלא, הוא מרים את המימיה, וואלה, הוא גם שומע שהיא משקשקת, יש בפנים מים. ניצלתי. הוא פותח את המימיה, מה קורה למים שעמדו סגורים בתוך פלסטיק הרבה הרבה זמן בשמש? חוץ מלהתחמם. ואישו. זה מסריח כמו ביצה. יומיים הוא לא שתה. מימיית מים חמה ומסריחה. מה הוא עושה? ברור שהוא שותה. הוא אפילו, אין לו אפילו את הזמן לסתום את האף. הוא גומע את המים בטירוף, ובסוף הוא גם מכה ככה שייצא, ומלקק גם את הפייה, אולי טיפה לחוט נשארה שם. חד משמעית. ברור. מה המשל הזה בא להסביר? לא לשכוח לקחת מים שאתם יוצאים לטיול במדבר. ובטח לא בתקופה הזאת, לכו ב... הסיפור הזה אמור להסביר לך שכשהמדריך הולך אחי, אל תלך לי, תקשיב למה שהמדריך אומר אחי. מים שמה מים, תקשיב למה שהמדריך אומר אחי. חלמת, חלמת, אתה תקוע עכשיו. בקיצור, המשל הזה בעצם מסביר לנו מה. כתוב בקבלה בתורת הנפש שהמים זה סוד התענוג בנפש האדם. כי מים מצמיחים כל מיני תענוג. כל אחד מאיתנו זקוק למים, זקוק לתענוג. המים הם קיומו של האדם, רוב הגוף שלנו מורכב ממים, גם רוב הנשמה שלנו בעצם עניינה זה מים, שמים זה התענוג. אי אפשר לחיות בלי תענוג. מי שבעצם מנסה להתקדש מאוד, להיות קדוש, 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 ולמנוע את עצמו מתענוגי החיים, יתר על המידה, בסוף זה הכל מתפוצץ לו בפנים. אדם לא יכול לשבור את עצמו. אדם צריך לעבוד את עצמו, לעבוד עם עצמו, לחנך את עצמו, אבל אי אפשר לשבור את עצמך. ולכן, הוא יודע מה הוא רוצה. הוא רוצה את התענוג. It's the pleasure that leads you. Now it's mommy that leads you. לא, לא נראה לי סקודה, זה יהיה נורא מבאס עם סקודה, זה the pleasure that leads you. חייב להיות משהו, כן? לא. לא, אין מצב סקודה. לא, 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 חייב להיות משהו טיפה יותר... אולי רנו? חייב להיות כאילו משהו נורמטיבי, כאילו... אין לי משהו אישי, אין לי משהו נגד סקודה, אבל כאילו... באמת, לא. לא, אין לי משהו נגד סקוד. אם זה סקוד הזה, it's the taxi driver that leads you. Or the police. בקיצור, נו, מצאת, מאיה? או שאת גולשת עכשיו באתר של פנימיות? אני הפעם לא הרמתי להנחתה.
נכון? אז הנחצתי בלי הרמה, מה קרה? אה, נכון, סליחה, אמרתי שאני לא יודע יותר על פנימיות. אני לא מסתכל. אתה אמור לדעת מי פרסם. אוקיי, it's a pleasure that please, לא משנה, נמשיך הלאה. כשמאיה תנחת אלינו חזרה, היא תודיע. אה? כן. כשמאיה תנחת, היא תודיע. כן. אם לא תפספס. נחיתות, המראות, פספוסים, לא ניכנס לזה כרגע. אי אפשר לשבור את עצמך מכיוון שאדם חייב תענוג כמו שאדם חייב מים. עכשיו, מה אמור לקרות? אתה אמור לדעת לספק את תענוג האמיתי לנפש שלך. מים זה גם מרגוע. מים קרים על נפש עייפה. תענוג הוא בסופו של דבר דבר שמרגיע אותנו. תשים לב שכשאדם נמצא באיזושהי מצוקה, בדרך כלל לנו בורח. אנשים שנמצאים במצוקות, לאן הם בורחים? שינה. שינה, אוכל, אלכוהול, סיגריה. מה זה נותן לך בעצם? איזושהי הרגעה של עונג. מפה אגב מפתחים מה? התמכרויות. איך אתה מפתח התמכרות? הוא מרגיש חוסר, הוא ממלא אותו בצורה שונה. נשבר לך לב, מה את עושה? אוכלת שוקולד. למה את אוכלת שוקולד כשהלב שלך שבור? כאילו, מה... מה הקשר? כאילו... אחי, בננה עם שוקולד. מה? למה בן אדם שהלב שלו שבור אוכל שוקולד, אוכל גלידה או... שותה כוסית? למה? אתה יודע, להתחבר לתענוג כלשהו. הרי הוא היה בחוסר תענוג. אתה שם לב שזה סוג של מנגנון פיצוי, נכון? כן. מה קורה? יש לך איזשהו חוסר בתענוג רגשי, איך אתה מפצה עליו? אבל שוקולד שאתה אוכל אותו, הוא מפריש לך דברים במוח. בדיוק, הוא מפריש לך דברים אחרים, אל תדאגי. לוקח אותך לטיול אחר. מה קורה? היה לי חוסר בתענוג רגשי, הייתי בעצם איזושהי פגיעה בעונג הרגשי, אני מנסה לפצות על זה איך? אני כרגע לא יכול לפצות על זה ברגשי, נכון? אין לי לפצות על זה ברגשי. מה אני יכול לעשות? אז איך, לאן אני בורח? אני בורח לנקודה תחתונת, אני בורח לתענוג הפיזי. אני אשאל אותך. אני אשאל אותך. לאיזה תענוג נפשי תברח? אוקיי. אבל... כן, זה אחרי הכוסית. זה לא, כן. נשמע מוזיקה עם כוסית ושוקולד אחרי... אני הייתי עונה שבהתחלה זה כאילו זה כן, זה צריך לעבור. צריך מה? כאילו, צריך לאפשר את המקום הזה, ולעבור, לעבור מן המקום. או, אמרנו, אסור לאדם להילחם נגד התענוג שלו. אסור להילחם באופן של שבירה. כי אם אתה נשבר, בסוף אתה תמצא את עצמך עם ים הסריחה. צריך למצוא את התענוג בצורה הגיונית, סבירה, אפשרית, בסדר. אבל במצב שאתה מפתח התמכרות מסוימת, אתה בצרות. למה? א', כי התמכרות היא לא רואה, ב', כי אתה לא באמת פותר את החור שנוצר לך בנפש. עכשיו, מוסבר שהתענוגים, יש לנו כמה מדרגות. מי זוכר את מדרגות התענוג, אגב? זוכרים? תענוג גשמי, זה תענוג פיזי, תענוג רגשי, תענוג שכלי, ותענוג הפשוט הבלתי מורכב. לא ניכנס לזה, דיברנו על זה בעבר. משולש העונג. התענוג השכלי, למשל, כשאדם חסר לו בתענוג שכלי, מה, לאן הוא בורח? הוא בדרך כלל בורח לתענוג רגשי. אנחנו, מה הטלוויזיה עושה לנו היום? למי שהיא עושה? מה הטלוויזיה עושה לנו בעצם? היא בעצם מכשיר תענוג. יפה, מכשיר של תענוג. התענוג הזה הוא מה? תחליט מה? אתה רוצה עכשיו להתרגש? יש לנו בשבילך משהו מרגש. אתה רוצה לבכות קצת? נביא לך עכשיו קצת משהו לבכות. אתה רוצה לפחד? נפחיד אותך. אתה רוצה לצחוק? נצחיק אותך. תלוי מה? יש אדם שמחפש את האינטלקט, נכון? כל אחד. יש אדם שרוצה לראות ערוץ המדע. בעצם מאפשרים לך, דרך המכשיר הזה, לחוות חוויות, להשלים את החוויות שחסרות לך, מהיממה. לכאורה, זה הדבר הכי נפלא שיכול להיות. בפועל, זה האסון הכי גרוע שיכול לקרות. למה? כי אתה מנוון את השריר שלך. אתה מנוון את השריר שלך, זאת אומרת, את השריר הרגשי שלך. למדנו שחוויה רגשית איפה חווים? שם. חוויה שכלית, שם.
מה שאומר, פה לא מדובר בתוכנית. לא, פה כרגע בקבלת מסר. אתה יכול בעצם לצפות גם בשיעור שלי דרך הטלוויזיה. זה עוד עניין, זה משהו אחר. אגב, אנחנו גם פה בשביל תענוג, כן? לא באתם פה מתוך סבל. אני מקווה. חלקכם. אני לא יודע. אני יודע שכל רגע שאת לא בפנימיות, את מתענה עינוי נוראי, אבל כרגע זה המצב, את פה. עד שתמריא לשם. יש אנשים שהתענוג להם שלהם זה סבל, זה... או? צריך טיפול, אבל בסדר. אז יש לנו את המנגנון פיצוי הזה שבעצם אנחנו כל הזמן בורחים אליו לפצות את עצמנו בתענוגות אחרים, וזה בעצם לא עונה על הבעיה. כי אתה לא פותר את הבעיה, אתה רק בורח ממנה. זה כל הזמן לקחת עוד אקמול ועוד אקמול ועוד אקמול ועוד אקמול ועוד אקמול, או עוד כוסית ועוד כוסית ועוד כוסית ועוד כוסית ועוד כוסית, אתה לא פותר את הבעיה. ואז אקמול. ואז אקמול, כן. איך פה... אז אקמול כבר לא עוזר מותק. בוקר, כאילו בדרך כלל. לא עוזר. מי שימציא את הכדור שמעביר הנגובר בעשר דקות, יהיה לו אולפן גדול. יש לי אגב משקה כזה בבית, שנקרא אדבוקט, ליקר אדבוקט, שהוא כאילו ליקר שמעביר הנגובר. חצי גובה. משהו כזה, כן. לענייננו. העבודה היא למצוא תענוג מתוקן. ולמעשה, מה השעון אומר? וואו. ההכרח של האדם זה לחוות תענוג. העבודה האמיתית היא למצוא תענוג מתוקן, כי חזקה לאדם שלא מוצא תענוג מתוקן, שיפול בתענוגות האסורים, בתענוג שהוא לא מתוקן. מי שחסר לו, לא יכול לחיות עם חוסר. הוא לא יכול לחיות עם חוסר. ומסתבר שלמעשה, כל הצריכה שלנו, כל המרדף שלנו, נובע ממה? מחוסר. זאת אומרת, שתלו לנו, החדירו לנו, שאנחנו חסרים. אבל זה בעצם המנוע של העולם, לא? של האנושות. שתלו לנו, כן. אתה כל הזמן זז בחיים האלה מתוך תודעה של חוסר. התענוג שלך הוא בעצם מה? להינצל מהחוסר, בעצם למלא אותו. התענוג הזה כמה זמן מחזיק? 5 דקות, 10 דקות. הוא לא מחזיק. למה הוא לא מחזיק? כי ברגע שקנית את הפלאפון שחלמת עליו, כי הוא הכי חדש שיש, לא עברו כמה חודשים ומה יצא? חדש יותר. וכרגע מה? אתה... מיושן. מיושן. לא מודכן. אתה בחוסר. ישורון. כפרה עליך. זה צריך להיות להיכנס לאפליקציה. אה? ברור, כן. לגמרי. תקשיבו טוב, תכלס, תראה רגע את הטלפון שלך, חזקו, שתעשה רגע, תרים את הטלפון שכולם יראו. יפה מאוד. תקשיבו טוב. הבן אדם הוא הבן אדם היחיד בתל אביב שלא נתקע בלי בטריה. אין מצב שהוא נתקע בלי סוללה, והוא מתאים פעם בכמה ימים, כאילו אתה צריך להתאים. 3-4 ימים, כאילו. וואי. כל שעתיים 3. בואי, שבוע, בבקשה, שבוע. ערב שבת, הטלפון נכנס לטעינה. כן, מה שגע, הטלפון חי אצלה משבת לשבת. יש לי 2 בטריות עם מתן חיצוני. אני כאילו פשוט מחליף בין הבטריות כל הזמן. פתרון קלאסי. לענייננו. אתה כל הזמן חי בתודעה של חוסר. קנית רכב חדש, אחרי כמה שנים, איזה כמה שנים? באותה שנה, פתאום יצא רכב, אותו דבר, רק מה? יש וינקר במראה. אתה מבין? הווינקר הוא במראות של הצד. אתה לא יכול לחיות עם עצמך עכשיו, עד שלא יהיה לך כזה. למה? ככה יחסר לך. כל הזמן משכנעים אותנו שחסר לנו, שאין לנו. עכשיו, יש תענוג בהשגת החוסר, אבל למעשה באיזה מצב תמידי אתה נמצא? של חוסר. זאת אומרת, אתה בעצם תהיה מסכן תמיד, ומדי פעם אנחנו נבזיק לך הבלחות כאלה של טוב לך עכשיו, אל תתמכר לזה, כי עוד מעט זה נעלם. כי אתה נהנה עכשיו, אבל חכה. יש יותר טוב. לא, אני אומר, אל תתמכר לתחושה של טוב לך, כי עוד מעט זה נגמר, כאילו, אל תתרגל לזה יותר, נכון? כי עוד מעט זה נגמר, ואז אתה תצטרך להמשיך ולרדוף, להמשיך ולרוץ. כל הזמן, כל הזמן, אנחנו כל הזמן רצים, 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 כי זה אף פעם לא נגמר. כתוב, חכמים אמרנו, אין אדם מת,
וחצי תאוותו בידו. אף אחד לא מצליח בחיים האלה, בעולם הזה, להשיג חצי ממה שהוא רוצה. כי תמיד כשיש לך, אתה רוצה עוד? זאת אומרת, תבוא אצלנו התנועת נפש הזו, שכל מה שיש לי, לא מספיק לי. ככה נברנו. עכשיו, אפשר לקחת את זה למקום של תסכול. כן. תשמע, יש כמה דרגות בתענוג. יש מאבקים כל הזמן בין הנפש הבהמית והנפש האלוקית. תראה, הנפש הבהמית והנפש האלוקית נאבקות כל הזמן על מי בעצם שולט לך במנגנון התענוג. הנפש הבהמית מושכת לתענוגות שלה, הנפש האלוקית רוצה את התענוגים שלה. שתיהן בעצם נמצאות במצב שהתענוג הוא הרי קשור עם האינסוף. תענוג אמיתי הוא תענוג אינסופי. עכשיו, מכיוון שתענוג אמיתי הוא אינסופי, אז בעצם תענוג אמיתי הוא לא נתפס, אי אפשר לאחוז אותו באמת. אז התענוג החומרי, התענוג של הבהמה, הוא בעצם מכריח אותך כל הזמן להישאר רעב. כתוב בפרשה של השבוע, פרשת עקב, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן. בעצם המן יצר אצל בני האדם סוג של עינוי. למה המן היה עינוי? מה היה המן? האוכל שבני ישראל אכלו במדבר, מה היה הסוד של המן? היה בו את כל הטעמים שבעולם. כל אחד קיבל את הטעם שהוא אוהב. כל יום תחליף מה שבא לך שלא יימאס. לא היה לו מרקם של בננה. לא היה ממנו פסולת בגוף. לא צרבות, לא גזים, לא עצירות, כלום. הכל בסדר. מושלם. מכיוון אבל, מוסבר בקבלה שמכיוון שהאוכל הזה, המן, היה אוכל מן השמיים, אי אפשר היה אף פעם לסבוע מבחינה רוחנית, מבחינה נפשית אי אפשר היה להגיד, אך זה היה, זה היה במקום. אתה מרגיש, אתה מכיר את ההרגשה הזו? היא לא קשורה לסובע. ההרגשה הזו של, וואה, זה היה טוב. ההרגשה הזו לא קשורה לסובע פיזי, היא לא קשורה להרגשה בגוף. היא קשורה לאיזשהו רוגע נפשי. שהיה לך את הקרייבינג הזה למתוק, ומימשת אותו, ואז את ב... את זה לא היה במן. למה? כי מהמן כל הזמן רצו עוד. אי אפשר להגיע לסובע מתענוג שהוא קשור עם האינסוף. אז גם הנפש האלוקית, גם הטוב וגם הרע, בעצם נמצאים באותה מצוקה עם התענוג. הם שניים נמצאים באותה מצוקה. יש הבדל אחד. הבדל אחד קטן. הרדיפה אחרי התענוג... של הטוב, היא תומנת בתוכה כן תענוג תמידי. אתה תמיד רוצה עוד, אבל כל מה שחווית נשאר לך. כל מה שחווית נשאר. מה הכוונה? התקופה שלמדתי בה הכי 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 הרבה ומסודר, אני טיפוס שקשה לו לשבת וללמוד, אבל התקופה שישבתי בה ולמדתי בצורה הכי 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 סיזיפית, מסודרת, שעות על גבי שעות בישיבה, עם ספרים פתוחים, כתיבה באותיות קטנות, זה תזכיר לי פעם, אני אראה לך אחרי את הסיכומים שלי, אתה לא תאמין שזה אני, זה התקופה שלמדתי הסמכה לרבנות. התחלתי מסלול הסמכה לרבנות. לימוד סיזיפי, מטורף, שעות על גבי שעות, קיץ, חם, המסגנים אז בישיבה עוד לא היו מי יודע מה, שעות ארוכות, סיכומים, מבחנים. אני אגיד לכם את האמת, את חטאי אני מזכיר היום, מקווה שאף אחד לא שומע אותי מהאנשים שאמורים לשמוע, שלא אמורים לשמוע, שאני לא זוכר כמעט שום דבר מהחומרים שנבחנתי עליהם. כלום. על מה אתה נבחן? הלכות מליחה. כאילו, מודה, מעולם לא יצא לי למלוח בשר. האמת שסבתא שלי, שתהיה בריאה בתאריך ימים, מבלי לעבור מבחני הסמכה לרבנות על הלכות מליחה, עושה את זה יותר טוב ממני. למה? Long ago, בשנים ההם, כולם היו מולחים את הבשר בבית. מה זה למלוח את הבשר? שמים על הבשר מלח כדי להוציא ממנו את הדם, כי הדם אסור באכילה על פי תורה. לא ניכנס לזה. בקיצור, זה לימוד שאני לא זוכר אותו. לא זוכר מה היה שם, אבל אני עדיין חווה תענוג. אני עדיין יכול להתחבר לתענוג מהימים האלה שישבתי לילות שלמים ולמדתי. אני עדיין חווה תענוג ממה שהשגתי. עכשיו, קחו רגע אחד תענוג גשמי. פשש, וואו, הייתי באיזה
אכלתי סושי בצרפת, בפריז, מסעדה קשרה למהדרין, סושייה קשרה למהדרין, לפני שנים. שנים. אחרי, אבל זו תקופה שאחרי שלמדתי לרבנות. היה נהדר. אני עדיין יכול להתחבר לתענוג שהיה לי שם? לא. אגב, אם אני יכול להתחבר לתענוג הזה, זה לחוויה הנפשית שבו, לא לחוויה הפיזית. החוויה הפיזית של תענוג, אתה יכול עכשיו לחוות מן עדיין איזשהו סיפוק? לא. אגב, כל האוכל, גם הצמחוני, כן? כל האוכל, טבעוני, סליחה, השתדרגנו. כל האוכל, סליחה, כן? לא למיקרופון. לא משנה באיזה צבע, לא משנה באיזה ריח הוא. נכנס, אז שנייה. הבנו, כן, כן. תודה. יופי. תחשוב שאלה בזה ביוטיוב יש להם שיטה שונה. מה? למה? מטבוליזם אחר. לא, שלא נגיל את הצופים בה. בקיצור, כל האוכל, עם כל הצבעים, ועם כל הריחות, ועם כל הטעמים, בסוף... קטע של הטעמים פה זה מעניין, כן, כן. בוא נעצור פה. אז החוויה הרוחנית היא חוויה שכן משאירה אצלך תענוג. אתה נשאר אבל רעב לעוד. התענגת ואתה רוצה עוד. התענגת ואתה רוצה עוד. התענגת ואתה רוצה עוד. החוויה הגשמית... היא חוויה שהתענגת ושוב אתה חסר, התענגת ושוב אתה חסר, התענגת ושוב אתה חסר, שוב אין לך, שוב אין לך, שוב אין לך, שוב אין לך. יש בעצם שני מימדים, עונג רציף נמשך, שאתה כל הזמן רוצה עוד, או עונג שהוא בעצם נדנדה של יש לי, אין לי, השגתי, הלך לי, השגתי, הלך לי, השגתי, הלך לי. יש אגדה כזו על רוטשילד, ששאלו אותו פעם כמה כסף, אומרים שמלכת אנגליה שאלה אותו פעם כמה כסף יש לו. אז הוא נקב לסכום. שאל אותו כמה אתה שווה. הוא נקב סכום. והיא אמרה שזה אומנם סכום מאוד גדול, אבל זה לא נשמע לה הגיוני. כי זה נשמע לה שהוא הרבה יותר עשיר מזה. אז הוא אמר לה, לא, לא. שאלת אותי כמה אני שווה. אני אגיד לך, כל מה שיש לי, יכול עוד רגע להיעלם לי. נכון? אני יכול פה להפסיד את המפעל, פה העסקים יכולים לקרוס, פה המדינה גם יכולה להלאים לי קרקעות, אני לא יודע. הוא אומר, יודעת מה יש לי באמת? את מה שנתתי לצדקה. הוא אומר, זה מה אני שווה. את זה, אף אחד לא יכול לקחת ממני. שום דבר לא יכול לקחת ממני. מה שעשיתי, כל תענוג פנימי, נפשי, רוחני שחוויתי, שום דבר לא יכול לקלקל לי אותו. אף אחד לא יכול לקחת את זה ממני. כל תענוג אחר, הוא בא והולך. אוטו. וואו, איך התלהבתי שקניתי את האוטו שלי? לפני שנתיים וחצי. עכשיו? כל פעם שאני רואה אותו, אני מתבאס עליו. למה? אני כבר מלא זמן רוצה למכור, לא מצליח. אני קרא בבוקר, עוד פעם אתה פה? מה יהיה? מה נסגר? יאללה, בוא ניסע, בוא. אין מה לעשות. מה קרה? הוא אומר לי, מה קרה? הכל בינינו היה כל כך נפלא. נו, זה היה. נגמר כפרה. צריך לשדרג אותך. רק אני כזה קשור לאוטו שלי, לא מבין. כן. אשתו, כן, כן, תעשה משהו. לא יודע, אוטו כזה נאמן, כאילו לקחתי לו כל כך הרבה מקומות, הוא כזה, הוא ממש נחמד. האמת היא, אני אגיד לך את האמת, נסעתי איתך השבוע הרי כמה פעמים, שבוע שעבר, יש לך אוטו, מה זה מגניב? הרבה יותר מגניב משלי. לי יש אוטו משעמם, אני נכנס, מסובב, נוסע. ואצלי מה? אצלך, כל מיני דברים כאלה מגניבים אתה עושה לפני. אתה צריך למצוא איזה צ'ופצ'יק שמתחבר לאיזה צ'ופצ'יק, איפה לך צ'ופצ'יק, ואתה זה והאוטו זה, זה, ויש, פה צריכים לנקוש שלוש פעמים בצד, כאילו, אחד, שתיים, שלוש, זה כאילו, knock your heels three times, זה משהו כזה, כאילו. הוא כבר מרגיש אותי. כן? אני מרגיש אותו, אתה יודע, זה בינינו סינרגיה. מדהימה, מדהימה. אחי, אתה הבן אדם היחיד שאף אחד לא יגנוב לו את האוטו. תראה איזה מעלה ענקית, אתה יודע, אני חונה בכיף, כאילו, אתה יודע, כל איפה שאני רוצה, אפילו דוח לא שמים אפילו. לא, אחי, בן אדם דוח, הוא מסתכל לאוטו, אומר, וואלה, חמודות על בן, כן, אחי, פקח בא, רואה את האוטו שאתה שם לך 100 שקל על השמשה ועולה. כותב לך כפרה שיהיה לך לדלק, נשמה. תקן את הפנס, אחי, קח 200 שקל, תקן את הפנס. מה, נסגר? זהו. אני מאוד אוהב את האוטו שלי. ככה.
אני רוצה לתת לכם טיפ, שימו לב, הכשיל אותי על הטסט, בגלל שה... נו? מנורות. המנורות, כן. קדמיות. אמרו שהן מטושטשות, פנסים, אמרו שהן מטושטשות, זה צריך ללכת לעשות להם ליטוש. עכשיו, ליטוש עולה איזה 160-200 שקל. ואז גליתי שאם אתה לוקח משחת שיניים, בחיי, ראיתי יוטיוב על זה, משחת שיניים, אתה שם על זה, משפשף, זה מוציא הכל, אתה הולך, עברתי טסט. בחיי? וואו. סתם שתדעו. אבל קולגייט, לא? זה היה קולגייט? לא משנה איזה. מה אתה אומר? במקרה זה היה קולגייט, במקרה זה היה קולגייט. אחי, אתה בזבזת משחת שיניים שלמה על זה? במקום 160 שקל, 12 שקל? לא שווה? ו-20 דקות עבודה? היה לך, אבל... לא, אבל השאלה היא, היה לך עוד משחה בבית? כאילו, אתה... לא, אנחנו מסוגלים. תשמע, מוזיקאי מוזיקאי, אבל יש משחת שיניים. קולגייט. אחי, אתה חי גבוה, אחי. כן, קומה שלישית. לא, קולגייט. בלי מעלית. אל תראו אותנו, אנחנו בדרך כלל יותר רציניים. היום קצת ברח לנו הקופסה. אני חייב להשמיע לך רגע, סליחה. שיר שאתמול הוציא אביתר בעניי. זה בדיוק, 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 בדיוק מה שאתה מדבר עליו. אוקיי. והוא מספר על כל מה שיש לו וכל המרדף הזה, והוא אומר את זה פשוט בכמה מילים מדהימות. יש לי מה להפסיד, יונדאי סנטה-פה, מתוק בפה, מתלבש יפה, 130 מטר בית, משכנתה מטורפת, שכונת רמות, וילה שתי קומות, סושי כשר בשערי חסד, מקום קבוע בבית כנסת, פרגולה למעלה, פרגולה למטה. יש לי מה להפסיד, רוצה ברחוב לתמונות, מלא מחמאות, זפות מלאות, גם עושה קידוש השם, תפקיד בתרבות בישראל, אלבומי זהב, פלייליסט לכיס של הגב, אור יקרות, אני שלט חולצות, אותם אוזניים, קרס לבריקיים, פרגולה למטה, פרגולה למטה. אני אקח אותך לסוף. עבד לגוף, עבד לפחד, פרי של שקר, תהום בלי חקר, פרגולה למעלה, פרגולה למטה. וואי, וואי. כמו לשיר הזה יצא. וואי, וואי, וואי. פרגולה. פרגולה. ניחשתי, אחי. אין, כן. באמת ניחשתי. פרגולה. אתמול יצא השיר, וגם עוד לא הספקתי לשמוע אותה, רק המילים, כאילו... פלייליסט, עברת פלייליסט? ראית מה הוא אמר, פלייליסט אגב, פלייליסט לכיס של אגב, יענו, אני לוקח פלייליסטים בהליכה, זפות מלאות, תראה למה הוא, כאילו, הוא מביא את עצמו הכי... הכי כאילו... הכי... ואז אומר לך, יפה. פתוח. מי יכול להגיד את זה, אתה יודע? הוא. למה? יפה, שלמה המלך. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. שאתה אומר לשלמה המלך, שלמה, בחיית, שלמה. בחיית, שלמה. בוא, תן גם לי קצת מהאבל הבלים שלך. יש לי... מה שקרה? אתה מכיר את הרב אברמי מרמת השרון, איזה שכנה שלו, הוא יורד למטה במדרגות, היא עומדת, אחי, עם ג'יפ חדש לבן של 700 אלף שקל, ג'יפ של פורש כזה לבן, מנקה שם את ה... אחרי הנסיעה, מנקה את הג'אנטים כאילו של הזה, שלא ייצא חס ושלום וזה, אז הוא כאילו פרגל לה באמת באהבה ואמר לה, תתחדשי. עכשיו, היא כאילו, לא נעים לה, יורד הרב, תתחדשי, ג'יפ 700 אלף שקל, כאילו, אתה יודע, הוא אחראי על המשפחות הנזקקות כאילו, של בית חם, 700 אלף שקל, אפשר להכיל הרבה פיות. אז מה היא אומרת? לא. אפשר לשכן הרבה פיות. כן, יפה. אז מה היא אומרת? לא, אתה יודע? זה שטויות, הרב אברמי, תאמין לי, זה שטויות. זה הכל חומריות, זה הכל חומריות. זה הכל שטויות, תאמין לי, זה הכל שטויות. הוא אומר לעצמו, בלב יופי, יש לך איזה שתי שטויות בשבילי. יש לך כמה דקות לאיזה שטות קטנה ככה, מה? בקטנה, שטויות. תחתמי לי רגע לשטות הזאת שנייה. תחתמי לי פה, שטויות. זה רק גשמיות, אם תוכל לחתום לי, כאילו ערבות על המשכנתא, זה שטויות הרי. גשמיות. אז זה מציק לנו קצת, ששלמה המלך אומר לך, אל תיתן לנשים חיליך, אל תבזבז את כל האנרגיות שלך על נשים. אתה אומר לו, סחתן, כאילו, יפה לך שלמה, כאילו, אל תיתן לנשים חיליך, כי באמת הוא היה נזיר כל החיים, כאילו, לא מסתדר, אתה מבין? מה יתרון לו לאדם בכל עמלו אשר יעמול תחת השמש? מה זה מה יתרון לו? מלכת על כל העולם. כל אומות העולם באו השתחוו לך. היה לך את כל הכסף של העולם. מלכת שווה, כאילו, האישה הכי חזקה בעולם, ירדה על ארבע, התחננה לפניו שיקח אותה כשפחה, התחתן איתה בסוף. כאילו, אז אתה בא להגיד לי שהכל שטויות? התשובה היא כן. כן, אתה מבין? אתה שומע עכשיו את אביתר בנאי, שנמצא איפה שבאמת כל מוזיקאי חולם להיות. חולם להיות. הוא עושה את המוזיקה שלו, לא מתחנף לאף אחד, עושה את מה שהוא אוהב, גם קידוש השם, גם הכל טוב ויפה, ובסוף מה הוא אומר לך?
עבד של הגוף, מה עוד? עבד של הפחד. עבד של הגוף, עבד של הפחד. עבד לגוף, עבד לפחד, פרי של שקר, תהום בלי חקר, פרגולה למטה, פרגולה למטה, למעלה. אז הוא אומר לך את זה, ואתה עדיין לא קונה, אתה עדיין לא מאמין. אנחנו עדיין בטוחים שהתענוג האמיתי שלי נמצא איפה? לכשאגיע. כשאני אגיע לשם, אני אהיה מאושר. בדיוק. כשאני אגיע לשם, אני אהיה מאושר. כשאני אגיע לשם, אני אהיה מאושר. והגעת, אז, זאת אומרת, עוד קומה למעלה. שם אני אהיה מאושר. לא, לא, רגע, זהו, בית, אני אהיה מאושר. לא, לא, בית עם בריכה, אני אהיה מאושר. לא, לא, בית עם בריכה ומגרש טניס, אני אהיה מאושר. תמיד בעצם משאירים לך לאן לשאוף. תמיד משאירים לך את תחושת החוסר. תמיד. למה? כדי שבאמת תמשיך לזוז פה בתוך המשחק. עד שאתה מגיע למצב שיש לך הכל. כשאתה מגיע למצב שיש לך הכל, אתה מתרסק. מועדון ה-27, דיברנו עליו, לא? מועדון ה-27. מה קרה להם, כל החבר'ה של ה-27? כל אלה שהתאבדו, מתו, הלכו, בגיל 27. מי הם היו? אלו שהיה להם הכל. הכל ובסי. הכל, בסי, מהר, כאן, עכשיו. ופתאום מה קורה? למה דיכאון? יש לך הכל. הכל. תהום בלי חקר. למה זה תהום בלי חקר? או, הפכתי את ויתר לשלמה המלך, אני מסביר אותו על פי רוחניות. למה זה תהום בלי חקר? גם לי יש תהום. לתהום שלי, לחוסר שלי, יש חקר. מה הכוונה? אני מסתכל למטה לתהום, אני אומר, תשמע, יש לי תהום כזו, מה? אני צריך לקנות בית, אין לי כסף לקנות בית. זה התהום שלי. אני צריך להחליף רכב, לא יכול להחליף את הרכב. זה התהום שלי. אז זה תהום עם חקר. לכן יש לי לאן לשאוף. כשבן אדם מגיע למצב שיש לו הכל, והוא עדיין מגלה שהוא עם תהום, זה תהום בלי חקר. ואז הם הולכים לאיבוד, אז הם אוכלים אותה. אז הם מתאבדים, משתגעים, סמים, זה, למה? כי הוא, לא יכול להיות שיש לי הכל ואני עדיין לא מאושר. אנחנו כולנו במרדף אחרי התענוג, כולנו רודפים אחרי העונג, כל הזמן רודפים אחרי העונג, ואנחנו כל הזמן מקווים שהוא יגיע. כשאתה בעצם השגת את הכל ואין לך יותר לאן לרדוף, כי הכל רודף אחריך, כי יש לך הכל ואתה עדיין לא מאושר, אתה בעצם מבין שאתה יצור לא מאושר. וכל מה שרדפת אחריו עד היום היה הבל הבלים, אמר קהלת. שלמה המלך אומר לך, תקראו את קהלת, תראו, ספר קצת מדכא, האמת. שלמה כותב לך, אני, היה לי הכל. ואני אומר לך, בתור מישהו שהיה לו הכל, אני אומר לך שלא היה לי כלום. אני אומר לך שאין כלום. כן, כי כל מה שהיה לו הוא לא באמת עשה כדי שיהיה לו, הוא עשה את זה באמת כדי לקדש השם, שם השם. הסיבה שהוא לקח כל כך הרבה נשים, אף אחד לא באמת צריך כל כך הרבה נשים, כאילו, 5-6 כאילו, לא, 5-6, לא, משהו כזה, לא, 10 כאילו, בשביל ה... בשביל להיות חוסה מכל הכיוונים, בסדר? 1,000 כאילו, 400 נשים, 600 פילגשים, מה? זה היה, אצל שלמה המלך זה היה עניין טקטי, הוא בעצם ככה שלט על כל העולם. דוד המלך היה כובש בכוח הזרוע, בכוח המלחמה, שלמה היה כובש בכוח השלום. שלמה היה פשוט מתחתן עם בת המלך, והופך את המלך הבא. זהו, זה היה הכי פשוט בעולם. כל המלכות בעולם, הנה מלכת שווה, הגיעה, התבטלה אליו, רצה להתחתן איתו. זה הסיבה שהוא הרבה בנשים. זה הכל היה בעצם לשם שמיים. נכון? כיבוש של אהבה. נכון? ביקש חוכמה, וקיבל חוכמה. אבא, גיטרה. זה התענוג שלו. אז למעשה, כל תענוג, לא הספקנו, וואו, לא הספקנו לגעת היום באח. איך הופכים תענוג? יש סיבה למה אתה נמשך, גם לדבר אסור, יש סיבה למה אתה נמשך אליו. יש סיבה. איך אפשר לברוח משם? יש לך משיכה למשהו שהוא מאוד מאוד אסור. איך בורחים משם? שיר, ממש מילות סיום קצרות, ואולי נמשיך שבוע הבא את הנושא, נראה, אם יתחשק לכם. תן שיר. אז תראו, קדימה.